מבין. כך צריך להיות. אז מה אדם לוקח את הכבוד לעצמו? הלו, שכחת מי הרים אותך? אותו שהרים אותך, אוכל אותך בעיטה, לפי אותך מלמעלה עד למטה? אה? השם משפיל, אף מרומם, מגביה שפלים עד, עד מרום, משפיל גם עד הארץ. מי שהרים אותך יכול לזרוק אותך. הכבוד שייך לו. אתה צריך להתבייש שקיבלת הכבוד, שמגיע לקדוש ברוך הוא, אתה צריך להתכופף. אתם יודעים, יש סיפור. שאנשים מנסים לעשות דברים בכוח, אבל כשזה מתגלה, זה מתפוצץ בתוך הפרצוף. יש סיפור שהיה פעם איזה מישהו, שהוא היה לו ככה, פתח משרד לתיווך. אבל אתם יודעים, משרד לתיווך בלי טלפון, זה כמו... זה כמו בן אדם בלי רגליים. כאילו, איך התקדם? אז מה הוא עשה? בשביל שיראו שהמשרד שלו עובד, אז הוא הזמין טלפון, אבל עדיין לא הגיע. אז הוא שם, לא טלפון אחד, שלוש טלפונים. אבל זה אין קו. אז מה הוא עשה? חיבר כפתורים, שכשהוא לוחץ עליהם, אז הטלפון עושה גרם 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 מצלצל. לחצן ראשון, זה הטלפון הימני. לחצן שני, זה הטלפון האמצעי, לחצן זה, לחצן הטלפון הימני. אוקיי. ומה הוא עושה? נכנסים אליו אנשים כדי לברר על דירות, אז הוא רוצה לראות שהוא עובד חזק. אז איך שהם נכנסים, הוא לוחץ ככה מלמטה על הכפתור הימני. הלו, כן. שנייה, מכילה, תמתין, יש לי פה. הדירה ברחוב הבושם 13, אני מכירה. כמו לחמניות חוטפים אותם פה. אני מצטער, אתה... סליחה, הוא לוחץ על הטלפון המצאי. הלו, כן, הדירה ברחוב בינון 30. השני, זה נכתב. הלו, הטלפון השלישי, רגע, מכילה, הלו, הדירה. אתה שומע, אדוני, תראה מה זה. ככה הוא עושה לכל אחד. יום אחד, עוד פעם, מישהו בא אליו. רינג, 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 רינג. הוא עושה לו, הלו, הלו, אתה רואה שאני עסוק, אני מדבר. אמרו לו, מה אתה מבלבל את המוח? אני הטכנאי של הטלפון, באתי לשים לך קו. על מי אתה עובד? אתה לא מחובר בכלל. אני אומר, יש אנשים באים בעולם הזה, אני. הוא יבוא לשמיים, הוא יראה שבכלל לא היה מחובר, לא היה לו קו אפילו. אתה לא היית מחובר בחיים שלך לבורא. אתה תלוש. אתה נותק, אתה מנוכר, אתה חיית בלי חיבור, בלי חיבור לשורש, אין כלום. כל הרעש והציצונים שעשית זה היה סתם לחצן פרופזורי שבכלל לא עושה כלום.